לבריאות, לולי. ומה היא עושה שלו שירות איפה? מה? מה? לא, מה שחלתי ו... מה? קנינו שם פיצה כזאת. אני ונועם, כמעט לך נשים רטו. אנחנו אכלנו. אכלנו בשש בעצם. וזה יושב באופן, כולם הולכים לעשות שנת שבתון, שנת שירות. לא, מהצפים הרבה הולכים לעשות, תמיד. תרומה לקהילה, אין? כן. עכשיו, למה עכשיו באופן הקיור עושה? אני יודע. יש קונקורנציה גדולה, הרבה רוצים ו... אני לא יודעת שהגעתי באמצע, אבל מהשבט שלנו רק רותם הלכה. כאילו השנה שעברה אני חושבת שאחת הלכה לשנת שירות בצופים, אחד הלך לשנת שירות במשאטים. וזהו נראה לי. אבל מצד שני זה גם עולה יותר כסף.